שלום לכולם, אני פזי. ואני נועם. ואנחנו פה כדי לענות על כל השאלות לגבי מרכז שניידר לרפואת ילדים. אל תדאגו, הכל פה מאוד פשוט. שום דבר לא מורכב. נתחיל מההתחלה. נועם, אתה יודע מהו מרכז שניידר? בית חולים, לא? בגדול כן, אבל בקטן, שניידר הוא מרכז רפואי השייך לכללית ומספק במקום אחד את כל שירותי הרפואה המודרניים לילדים. הגענו למחלקה, נועם. שלום פזי ונועם. בתהליך הקבלה למחלקה תשאלו שאלות על מצבו הרפואי של הילד. אבל שאלו, כבר במיון. נכון, אבל כדי שנוכל לטפל בכם היטב, אנו רוצים להכיר אתכם יותר. צריך קצת סבלנות, אבל השאלות האלה חשובות מאוד. תהליך הקבלה מתבצע על ידי מזכירה, אחות ורופא שעונדים לילד המתאשפז צמיד זיהוי מפלסטיק עם שמו ומספר הזיהוי שלו, שאותו יסיר רק עם עזיבתו את בית החולים. וזאת על מנת שיקבל את הטיפול המתאים לו ולמען בטיחותו. הבנתי, הכל מאוד פשוט. זה בכלל לא מורכב. חשוב שתדעו, בכל משמרת יש אחות שאחראית על הטיפול בילדיכם. רופא ואחות נמצאים במחלקה 24 שעות ביממה. ביקורי רופאים נערכים במהלך היום. במהלך ביקורי הרופאים חשוב שתשאלו שאלות את הרופא. לטובת הילדים, ביקורי אורחים מוגבלים עד השעה 8 בערב. ובשבת ובערבי חג אפשר לבוא עד השעה 9 בערב. מה, באמת אפשר לשאול את הרופאים כל שאלה? כן, לדוגמה, מי גילה את אמריקה 8 אותיות? זה קל, את זה גם אני יודע. קולומבוס. בוא נועם, נלך לחדר האשפוז. בחדר האשפוז יש שירותים, מקלחת, ארונית, ובנוסף מיטה עם סט מצעים אחד עבור הילד. אבל אם התלכלכתי? להחלפת הביגוד אפשר לפנות לאחות. עבור ההורה יש קורסה הנפתחת למיטה, ואפילו נותנים פה ערכת הורים אחת לכל ימי האשפוז. בחדר האשפוז נחים, ישנים ואוכלים. חלק מהטיפולים יעשו בחדר אחר, המיועד לכך. החדר בו מתאשפזים נקבע משיקולים רפואיים ושיקולי מניעת זיהומים. זאת הסיבה שלפעמים נאלצים להעביר ילד מחדר לחדר. צריך להיות סבלניים, נועם. עכשיו, נועם, אני קורא אותך לסדר. כן, המפקד. חשוב שתדע, נועם. כדי שניתן יהיה לנקות את החדרים, על ההורים לקפל את הקורסה והמצעים ולסדר את הציוד האישי עד 7:30 בבוקר. זה פשוט המפקד פזי. זה לא מורכב, תוראי, נועם. מה זה המפקד פזי, אתה רעב? כן, לפעמים יש לי תיאבון של פאזל 5,000 חלקים. אבל שתדע שאסור לקחת אוכל לבד. האוכל מוגש לילדים על ידי הצוות ומותאם לפי הגיל והמצב הבריאותי. הבנתי. ומי זה? זה דוקטור גודי, הליצן הרפואי שיציג מה עוד יש פה. שלום נועם ופזי, אז בואו ואספר לכם. בכל מחלקה יש חדרי פעילויות לילדים, המופעלים על ידי מורים ומטפלים באומנויות ממשרד החינוך שעוסקים בלימוד והעשרה, וגם חדר מחשבים ותקשורת עם פעילויות מגוונות. במרכז הסטארלייט שבקומת הכניסה אפשר להשתתף במגוון פעילויות כמו צפייה בסרטים, שעת סיפור, יצירה, משחקי מולטימדיה ועוד. בלובי יש חנות מתנות, קפיטריה, כספומט ובית כנסת. בקיצור, יש פה מלן פעילויות. הבנתי דוקטור גודי, תודה. ומה עם השחרור? אנחנו מקווים שהשחרור יהיה מהיר כמובן. ההחלטה על השחרור תינתן במהלך הבוקר בביקור הרופאים, אולם השחרור בפועל ייעשה רק בשעות אחר הצהריים לאחר דיון בצוות, קבלת תוצאות הבדיקות, הדרכה על המשך הטיפול בבית ומכתב שחרור לרופא המטפל. בכל מחלקה תלויה תיבת סקר שביעות הרצון. נשמח אם בשחרור תמלאו את הסקר על מנת שנדע במה הצטיינו ובמה עלינו להמשיך ולהשתפר. באמת ששום דבר לא מורכב. אבל אם יש לי עוד שאלות? אתה תמיד מוזמן לפנות לאנשי הצוות ולשאול. הם פה בשבילך. הנהלת בית החולים וצוות המחלקה מאחלים לכם החלמה מהירה והעיקר הבריאות. להתראות!